פגישת הנשיא טראמפ עם שליט קוריאה הצפוני, קים ג'ונג און, אמורה להיערך בחודש הקרוב. עוד לפני המפגש, כבר עכשיו נשמעות קריאות להעניק לנשיא טראמפ פרס נובל לשלום. הכתבה של עדי דניאל. הנשיא טראמפ הצליח לחולל שינוי במשבר עם צפון קוריאה, משבר שנחשב כמסכן את שלום העולם. רבים לא האמינו שהדבר אפשרי, אך הנחישות של טראמפ כנראה שגרמה לקים ג'ונג און לאמץ דרך אחרת. The United States has never been closer to potentially having something happen with respect to the Korean Peninsula that can get rid of the nuclear weapons. כמחווה לשיפור היחסים בין שתי המדינות ולקראת המפגש ההיסטורי, צפויה צפון קוריאה לשחרר שלושה אזרחים אמריקנים שמוחזקים במחנות העבודה במדינה. טראמפ מיהר לצייץ בעניין. הממשל הקודם ניסה במשך זמן רב לשחרר את שלושת השבויים ממחנה העבודה בצפון קוריאה, ללא הצלחה. המשיכו לעקוב. ההתרגשות בעולם ובארצות הברית מהאפשרות לפירוז חצי האי הקוריאני מביאה לקריאות חוזרות ונשנות להעניק לנשיא טראמפ את פרס נובל לשלום. לפני מספר ימים קרא הנשיא הדרום קוריאני בעצמו להענקת הפרס היוקרתי לטראמפ. וכעת, קבוצת חברי קונגרס רפובליקנים הגישה לוועדת הנובל מכתב רשמי בעניין. אך האם האפשרות שטראמפ יזכה בנובל אכן ממשית? אני לא חושב שהסיכויים שלו לקבל את הפרס בפועל הם גדולים, ולא משנה, אם הוא היה מביא את המשיח מחר, אז הם ימצאו איזשהו דרך לא לתת לו. כזכור, קודמו בתפקיד אובמה, זכה בפרס נובל כבר בראשית כהונתו, מבלי שהציג הישגים משמעותיים. בפועל, אחרי 8 שנים בכהונה, הוא לא עשה כלום, מהפך, הוא גרם לנזק למצב השלום בעולם. טראמפ יקבל או לא יקבל נובל, אין זה משנה את העובדה שבכל זאת הצליח למנוע כנראה הסלמה במשבר בקוריאה ולעורר תקווה שבכל זאת אפשר ליישב את הסכסוך בדרכי שלום.